כמו שמשתמשים בו בפרל 5-9, אני חושב, או 5-12. ועוד שינויים שלא כתוב עליהם, לא כתוב עליהם הרבה, אבל עוד שינויים שחשוב לזכור. אז אני אתחיל. בגלל שהתחלתי עם הגן, תעבור לי מה. אוקיי, אז בעצם הרעיון מאחורי keyword arguments הם שבעצם אם תשימו לב לדוגמה שרשמתם, יש לך פונקציה שקוראים לה something, ואז מתחיל להיות, יש לך מספר ארגומנטים, אתה לא רוצה שיהיה לך מעין חתימה ארוכה עם, הרבה ארגומנטים, ולפעמים יש ארגומנטים שהם אופציונליים. אז אתה כותב ונותן option hash, כמו בג'אווסקריפט, ואז בסופו של דבר, אם אתה תריץ את זה, אז תראה ש, שיש hash בסוף, כי לרובי הפרמטרים האחרונים, אתה יכול לכתוב אותם, כמו שאתם רואים פה בדוגמה, אני לא חייב לשים פה סוגריים מסולסלים, ואז, ה-hash שבסוף יודע לקחת את, כל מה שאחרי השלוש משתנים הראשונים. אחר כך יש, נוצרת בעיה, אם אני רוצה שיהיה לי הש אבל עם ערכים דיפולטיביים, נניח name anonymous ו-address name. אם אני אשתמש פה באותה פונקציה, אני אשלח רק name, אני אראה שהאדרס נעלם. זאת אומרת, יש בעיה של default. אז בטח הרבה מכירים באמת שאנחנו עושים מערך בתוך הפונקציה של default options, ואז אנחנו עושים אליו merge, ויש לנו פה את כל options, זה דורס את ה-default options, ויש לנו את ה-options שמקבלים מה-user. אגב, אם יש שאלות, אז תפסרו אותי ואני כאילו תרגישו חופשי. אז בעצם ברובי 2 אנחנו הציגו דבר שנקרא keyword arguments, והרעיון הוא שבמקום שנצטרך לכתוב משהו כזה, אנחנו פשוט מגדירים בחתימה כבר name, address, מה שאנחנו רוצים, בעצם hash, ואז אוטומטית מוגדרים לנו המשתנים האלה. ככה שזה הרבה יותר נקי, חוסך לנו איזה שורה, ודי מגניב. הרעיון היה במקור ל-keyword arguments, תכף אני אקור את זה, אבל הרעיון במקור ל-keyword arguments זה שזה יהפוך את כל ה-standard libraries, גם שישתמשו בזה, נניח count to from ל-fixman ודברים כאלה, אבל זה לא הספיק להיכנס. עוד משהו של keyword arguments זה שיש לנו ברובי את הספלאט אופרייטר, זאת אומרת שהוא בעצם נבלע את כל המשתנים שיגיעו אחרי המשתנה מסוים. אז נניח פה אמיר רובי אנדרגאונד, אז אנחנו רואים שבעצם נכנס לנו פה אמיר רובי אנדרגאונד לערכים שהוא בולע את זה. אז בעצם אם אנחנו רוצים לעשות משהו כזה דומה עם keyword arguments, אנחנו נשתמש בכוכבית כפולה. אז כמו שאתם רואים פה בדוגמה, my details, address כוכבית כוכבית, ואם אני מדפיס רק את address, אז בעצם אני רואה שיש פה מערך עם הערך האחרון, ואני יכול ככה להוסיף כמה שאני רוצה. אוקיי, numerator lazy, עד כאן זה keyword arguments, ברור? מה קורה אם אני לא נותן את ה-keyword? אם אתה לא נותן את ה-keyword? אני ביקשת בסיגנטור שיהיה, אבל אני לא נותן. אם לא תיתן פה בניים? אני חושב שיהיה לזה ערך, זאת אומרת, יהיה לזה את הערך הדיפולטיבי שאתה כתבת. כאילו, אתה מתכוון למשל לדוגמה, אם למשל לדוגמה, במקום לכתוב, אתה לא תיתן פה את הניים, אז פשוט הניים יהיה ערך הדיפולטיבי. לא, אבל אם אני אעביר ערך בלי לציין את השם של הקבוצה, אז זה לארגימה. כאילו, אני אקרא למי דיטל, זה עם רק השם, עם הנון, אבל בלי לציין ניים. אז אתה תקבל על זה, חסר, אני יכול... יכול לעבוד כדוגמה, נניח. אם אנחנו נקרא ל-something סתם משתנה כלשהו, אז הוא יצטרך לנו על wrong number of arguments. כמו שאתה רואה, רואים את זה? אני אגיד את זה. בסדר? אוקיי, numerator lazy. הרעיון ב-numerator lazy הוא שבעצם לא נצטרך לחשב דברים, לא נחשב אותם מראש, נחשב אותם רק ברגע שנזדקק להם. אז הרעיון פה בעצם לשפר בביצועים, זה לא עובד על כל הפונקציה של ה-numerator מודול, אבל זה כן, הוא כן, יש לי, אפשר לעשות את הדברים מגניבים, אני אראה כמה דוגמאות. אז הדוגמה הכי קלאסית לפי דעתי זה שבעצם אם אני רוצה לרוץ מאחד נניח עד float, לא שאני באמת ארצה לעשות את זה, אבל נניח ואני ארצה לרוץ מאחד לפלור, אז מה שיקרה אוטומטית,
יהיה לי רשימה בלתי סופית, וזה לא יפסיק לרוץ עד שאני לא אעשה אינטראפט. לעומת זאת, אם אני אעשה את זה עם לייזי, אז אני, זה יחזיר לי אינומרטור, והאינומרטור, כל מה שנקרא לו נקסט, הוא יחשב את המספר הבא. למשל, אותו דבר זה יכול להיות עם מספרים ראשונים. במידה וסיימתי, אני לא רוצה עכשיו כן לרוץ על הכל, תגיד לו E-Force, אינומרטור פורס, ואני אקבל את כל השאר. דוגמה טובה שמצאתי לזה, זה למשל, אם אני רוצה לקרוא קובץ, אז אם תשימו לב, אם תשימו לב ואתם תעשו את אותו דבר על בלי לייזי, ותשבו בביצועים עם משהו שהוא כן לייזי, אז במקום לקרוא את כל הקובץ לזיכרון, הוא פשוט יעבור שורה שורה. וכן יהיה פה שיפור. אז זה יכול להיות טוב כשיש לך דאטה גדול שאתה רוצה לעבור עליו, אתה לא רוצה שהכל יחושב מראש, כל פעם פשוט אתה אומר לו, תגיד לו נקסט. תגיד תודה, אם ברז הדבר הזה יכול לבוא לידי ביטוי כשאתה מחזיר נתונים מהדאטאבייס, זאת אומרת במקום שיטען את כל הפורמציה ישר לזיכרון. יש כבר זה, פיינגי, כן, אומר לו כמה. אוקיי, מודול פריפן, עוד פיצ'ר חמוד. הרעיון הוא בעצם שבמקום לעשות, בשונה מאינקלוד, שבעצם אנחנו מוסיפים את המודול, מוסיפים את המודול לקלאס, ואז בעצם אם בקלאס אנחנו נגדיר מתודה, אז היא תדרוס את מה שיש במודול, אז בעצם הפוך. אני מדגים את זה פה, אם אנחנו בעצם, יש לנו פה מודול בר נניח, קלאס פו, אנחנו עושים לו פריפן, אז אם תכתבו, אם אנחנו נכתוב ancestors, אז אנחנו כן נראה שבר מופיע לפני פו במקום אחרי פו. דוגמה לזה פה, שלמשל, אם נעשה, אני אקרא לפונקציה פו, אז בעצם הוא קודם כל קורא לבר, אחר כך לפו. עוד דוגמה לזה, מתודה שבאה יחד עם פריפן, זה pre-pended, בדומה ל-included יש לנו pre-pended, אז אם שאנחנו יכולים לגלות שעשו לנו בעצם pre-pend למודול. בנוסף, בנוסף אנחנו יכולים לעשות גם pre-pend למודולים בצורה דינמית. נניח אנחנו לא תמיד לא רוצים לעשות את זה בקוד, אנחנו רוצים לעשות את זה בזמן ריצה, אז אנחנו, כמו שאתם רואים פה, עשיתי מודול pre-pend 2, ואז בעצם בזמן ריצה, אני יכול להגדיר פה את הקלאס, ריצה פו, אני עושה פריפנד על הבר, על הבר פריפנד טו פו, הוא קורא לזה, ואז בעצם קיבלנו פונקציה חדשה. זה היה ברור. Refinements. Refinements זה פיצ'ר שהוא לא נכנס ב-100% לרובי 2, הוא היה יכול להיות די מגניב. אבל הרבה התנגדו לו. הרעיון היה שבעצם, אם אנחנו עושים monkey patch למשהו, אז אנחנו נוכל להגביל את זה לסקופ מסוים. אני אראה דוגמה. הרעיון הוא בעצם, אבל כמו שאמרתי, שבעצם נוכל להרחיב קלאסים, אבל במקומית. בלי, למשל, אני רוצה להרחיב משהו בקלאס סטרינג, אני לא רוצה שזה ישפיע עכשיו על כל האפליקציה שלי. אני רוצה שזה יהיה מוגדר ספציפית למקום מסוים. אם אתם תיכנסו, אם ניכנס ל-rubylang.org, אז אנחנו רואים מה נשתנה בשפה, אז כן, נראה שכתוב פה status of refinement, ואני רואה שזה זז לי, אבל מה שכתוב זה, it's an experimental feature. זאת אומרת, זה לא ב-100% עדיין עובד. זה לא מומלץ להשתמש בזה עדיין בפרודקשן, ואין בזה את כל, זה לא מה שזה היה יכול להיות ומה שרצו שזה יהיה. הסיבה היא שהיו עם זה קצת בעיות של פרפורמנס, ואנשים גם התנגדו לזה. אז עדיין לא סוגרים על זה. ובאמת שאנחנו משתמשים ב-refinements, אנחנו כאן מקבלים warning מהאינטרפרטר שאומר לנו שזה עדיין experimental feature ושזה עלול, והספק יכול להשתמש. אז אני רואה שזה עלה לי פה, אבל נתתי פה דוגמה של מודול, שקוראים לו string length. בעצם, סתם, בדוגמה, בחרתי שאם זה גדול, אם הסטרינג גדול מ-5, אז יחזיר לי true ל-long. אם לא יחזיר לי false. קודם כל שימו לב שאנחנו עושים refine, אז אנחנו מקבלים באמת warning, שזה עלול להשתנות, אז כאילו, אז באמת לא רואה סיבה עדיין להשתמש את זה בפרודקשן, ואז בעצם אם אנחנו
קוראים למילת, לקיוורד using, אנחנו יכולים להשתמש בפונקציה long על string. עכשיו במציאות ה-using, במציאות זה היה אמור להיות ככה, זאת אומרת הייתי יכול להגדיר את זה בתוך הקלאס שלי, ואז בעצם הייתי עושה extend אפילו לקלאסים של, של רובי או קלאסים אחרים, מבלי להשפיע על כל, על כל המערכת. אבל זה לא בדיוק עובד ככה, אתה לא יכול לעשות using בתוך קלאס, ובעצם ה-using מוגבל למיין. אז בעצם היום זה יעבוד רק ככה, מי שישתמש בקוד בסלייד הקודם זה לא יעבוד לו, והיום בעצם אתה מוגבל להשתמש בזה במיין. אתה לא יכול להשתמש בזה פה, ואז בעצם זה די מוציא את העוקץ מזה. אז אני מניח שאנחנו נראה את זה ב-2.1, אולי ב-2.2, אני לא יודע. אפשר שאלה? כן. אם נגיד אתה דורש, אתה מוסיף מתודה ל-string, ויש לך קוד של, או לא משנה, הוא משנה מתודה של string, ויש לך קוד אחר של רובי, ואתה עשית את הריפיין במודול החיצוני, אז המתודה הזאת תהיה תקפה בקוד האחר של רובי, של הספרייה של רובי, השאלה היא מתי אתה עשית אותה, מתי אתה עושה את ה-using. לצורך העניין, לצורך העניין, אם יש לך קוד פה שישתמש ב-long ויקבל איזה exception, ישתמש בזה פה, אז יעבוד לך. מה שבא לפני ה-using עדיין לא... ולא משנה אם זה נכתב בקובץ שלי או לא בקלאס שלי, בגלל שזה בסקופ הראשי, אז כל הקלאסים, שימוש בקלאס הזה מכל קלאס אחר? אחרי שעשית ה-using. אחרי שעשית ה-using ברן. כן. אחרי שעשית ה-using ברן. בדיוק. אתה יכול להסביר למה זה כזה מגניב בפיצ'ר הזה? מה זה עדיף מאשר להגדיר סאב קלאס של ספרינג במה המקרה הזה? אולי במקרה הזה, נניח אני יודע שאנחנו משתמשים בסטרינג, או אני אתן לך דוגמה אחרת, נניח של מספרים. אני רוצה שפיקסטאם, יש לנו דוגמה שאנחנו עושים חילוק בפיקסטאם, 5.5 חלקי 2, איזה תשובה אני אקבל? אני לא אקבל את מה שאני מוצא. סליחה, 5.5 כן, אבל 5 חלקי 2, אני לא אקבל את מה שאני מצפה. למה? כי זה float. ופיקסטן יחזיר לי, הוא יחזיר לי, אני לא סגור עם 0, אבל הוא לא יחזיר לי את התשובה המדויקת. הדרך לטפל בזה זה בעצם לעשות איזה קאסט לפלוט, נניח 5.0 חלקי 2. נניח, ואני כן רוצה, אז אני רוצה לשנות את הפונקציה של החילוק בפיקסטן, אבל יש עוד אנשים שמשתמשים בזה, ותכלס אני לא רוצה לשנות באמת קלאס של רובי, משהו של הסטנדרט והעבר, אני לא רוצה שכולם עכשיו יפגעו מזה, אני רוצה ספציפית בקוד שלי שאני אעשה לזה ריפיין. ואז אני אצטרך, אבל במקום להשתמש, אני צריך לקרוא ל-my fixnum ולהתחיל להגביר את זה. פשוט פסוק יחסוך. כל צריך להגיד using, מה יותר? כן, אבל using, אבל אני עדיין משתמש בסטרינג. שים לב, פה אני עושה using string length, אבל בגדול, אני עדיין פה, בסך הכל הארגימנט שאני מקבל הוא סטרינג, אני לא מקבל טיפוס מסוג extended string. אוקיי, אני חושב, אם אתה רוצה לסב קסמי פיקסנאם, בכל מקום בקוד שלך שכתוב פעם 15, תצטרך להגיד איכשהו שזה מי פיקסנאם, ולא יותר פיקסנאם. ופה אתה צריך להגיד? פעם אחת כבר צריך להגיד. פעם אחת, וזה גם בעתיד יהיה אמור להיות מוגבל לסקופ. אני לא יודע איך... כל האובייקטים של הקלאס הזה, זה כל הקטע היה שזה מוגבל לספוק, זה בעצם הכל האמיתי. והיום זה לא. זה סתם מונקי פאצ'ינג בקשם אחר. כן, זה המטרה של הריפיין. כן, וגם זה די מפחיד שזה אומר, שאומרים בעצם שזה אקספרימנטל. אני לא הייתי רוצה שאני אומר בפרודקשן, זה משהו שמקבל עליו אפילו וורנינג שזה אקספרימנטל, וזה ישתנה בעתיד, אין טעם, בחוקים דומים. זה ברמה של הספק לא גמור, זה לא ברמה שהפיץ שאולי המימוש לא ישתנה. אבל זה משהו ששווה לדעת, אני מאמין שהוא כן בסוף איכשהו, אולי יוסיפו איזשהו דרך לעשות using, ואז אחר כך לנקות את ה-namespace. אני יודע למשל מפר, ורובי מושפע את הפרודביט, אבל יש לך דרך אחרי שאתה עושה, משנה משהו, מוסיף משהו ל-namespace, יש לך דרך אחר כך לנקות את ה-namespace. ואז אחר כך זה באמת make sense לעשות using ולשנות את זה, ונניח אפילו בסקופ גלובלי, תוכל לדאוג לנקות את זה. קיבלנו סימבול הרי. אחרי הפרק שלהם? כן. אתה יכול למשל לעשות יוזינג לצאת לבלוק, כאילו שכאילו רק תפוס בבלוק הזה שתיפה לו? או... יוזינג? כמו בוויף נגיד? לא, לא, לא. אז כאילו לא עושה אותה. אולי... סימבול הרי, שבעצם זה די פשוט, אנחנו יכולים לעשות... בדומה ל-W יש לנו עם I, ובמקום לקבל מערך של סטרינג, נקבל מערך של סימבולים.
בדומה ל-W אנחנו יכולים לעשות I גדול, ו-I גדול זה בעצם אנחנו יכולים לשים פה סטרינג שנחשב אותו, כאילו ממש קוד בתוך הסוגריים המסור סביר. זה תכלס אחד הפיצ'רים הפשוטים, אבל הוא תכלס אחד המגדיבים יפה. רגקס אנג'ין. אז כמו שהזכרתי בהתחלה, בעצם ברובי עברו כמו בפרל 5.12, אני לא זוכר ב-100%, עברו למנוע רגקס שקוראים לו אניגמו. יש לו עוד, חוץ מזה שהוא מהיר משמעותית מהמנוע הרגיל, יש לו עוד פיצ'רי כמו למשל אנקור של סלאש אר. סלאש אר יזהה לנו את כל ה-new line ו-white space ו-vertical tabs, אז הוא ידע לתפוס את הכל. יש קונדישן על, שאנחנו יכולים להחליט על פי קונדישן לאיזה פאטרן לעשות match, ואני לא רוצה יותר מדי להרחיב על זה, כי אפשר באמת לעשות איזו הרצאה שלמה, אבל מקום טוב לקרוא על זה יהיה דווקא באמת ברפרנס של פר. בתכלס יש, זה יהיה טוב לקרוא באמת איזה פיצ'רים נוספים יש לך. והכל עובד באותה צורה. אוקיי, אז הגענו לדברים נוספים. האובג'קט קיבל, בעצם יש פונקציה חדשה שקוראים לה 2H, שבעצם יש לך עכשיו בכל אובג'קט. בדומה ל-2A, יש 2H, סתם בדוגמה, אם תכתבו N, אז בעצם ה-F לא באמת מחזיר הש אמיתי, אם תעשו H יהיה לך הש, ניל אתה יכול לקרוא 2H על ניל ולוודא שבאמת זה יהפוך את זה לפחות להש. יש לך את הפונקציה הש שבעצם בתכלס רק קורה להש על R, ושדי נחמד שסטרקט וגם אופן סטרקט תומכים היום ב-2H. בעצם אתה יכול לקבל, זה משהו שדי יחסי. אז אתה יכול בעצם לעשות פשוט סטרקט כלשהו, 2H, ואתה מקבל אותו להש. אתם בטח מכירים ש... היינו צריכים עד היום לכתוב, אם היינו לנו ספיישל קרקטר, אז היינו צריכים לכתוב אנקודינג UTF, אז היום זה הדיפולט אנקודינג. זה לא נכון להכל, אנחנו צריכים, סתם לדוגמה, נניח יש לך משהו באנקודינג אחר, אז צריך לזכור שעדיין יכול שיצטרכו לכתוב אנקודינג ASCII US. זה לא נכון להכל, אבל זה די מנהל. בנוסף יש גם שתי, ברובי יש, זה לא כזה קריטי, אבל יש שתי אנקודינג טייפס, של ג'פניז ועוד... אוקיי, יש את המתודה דיל, שבעצם היא בעצם תחזיר לנו רק את הפול פאף עד לסורס, עד לסורס פאף. ובתכלס זה בסך הכל עוטף את הפונקציה הזאת שאנחנו רואים בהרבה קבצים. אז בעצם זה יחזיר בדיוק את מה שדיל. יש דפרקיישנס ב-IO, גם בסטרינג IO, שבעצם, אם למשל אתה תשתמש ב-Lines, אנחנו נקבל הודעה שזה deprecated. אז אם אתם משתמשים בזה, אז שווה לעבור ל-Each Lines, יש לכל אחד מהם חלופה. String Chars ו-String Lines, לדוגמה, היו מחזירים Numerator, היו מחזירים פשוט Array. אז זה גם אם יש לכם את זה בקוד, אז זה שווה לדעת. פיצ'ר די מגניב זה method transplanting, שבעצם זה model defined method. עד היום היינו רוצים לעשות את זה, לא היינו יכולים לעשות את זה ל-unbound methods, והיום אנחנו יכולים בעצם לעשות את זה. אז סתם, לדוגמה, יש לנו פה method בתוך מודול, אנחנו רוצים עכשיו להגדיר אותם, אפילו במיין, זה לא משנה, פשוט לכתוב defined method, פונקציה הזאתי, המודול, היא תעבוד. אני קורא את הסקופ של איפה שהיא נפיים? את הסקופ? את הקוד סטייט וכו'. כן, לא, פשוט היא כאילו עשתה לדיפיים ממש מאיפה שאתה נמצא. קונסט גט. אתה יכול לקבל בעצם נסט אובג'קטס בתוך אובייקטים אחרים, בתוך מודולים אחרים. ולמשל יש לי פה מודול דיס מודול, is very deep.
אני, זו דוגמה אולי לא הכי חמה בעולם, אבל נניח שאני רוצה לקבל את המודול עצמו, אז אני אומר קונסט מודול, נקודותיים is very, נקודותיים deep, ואני אקבל אותו. זה לא עבד עד היום ברובי 1.9, היית יכול לקבל רק רמה אחת. יש range size, זה נחמד. יש binary search, אני רואה שהPDF שבעצם עובד, יש שתי צורות להשתמש בו, וקודם כל לבינארי סרצ' שהרי בעצם צריך להיות מסודר, או ריינג' הוא תמיד מסודר, ובעצם השימוש בו, יש שתי סוגים של שימוש. אחד מה שכתוב find minimum mode, שבעצם אנחנו צריכים להחזיר בבלוק או true או false. כמו שכתבתי false, אם זה קטן ממה שאתה משווה לו, ותראו אם זה גדול או שווה לו. אז דוגמה לזה, אם אתם זוכרים איך חיפוש בינארי עובד, שבעצם הוא חותך באמצע את המערך, בודק אם הערך הוא גדול או קטן ממנו, ואז חותך את המערך השני באמצע וכן הלאה וכן הלאה. אז אם אנחנו נסתכל פה בדוגמה, אני מחפש 70 ומעלה, אז אנחנו נתחיל ב-62, נחתוך את המערך הזה באמצע, שזה בעצם 100, ואז יש לנו את המערך הזה, 80, ומצאנו את 70. דרך אחרת להשתמש בשביל find any, זה בעצם היא דומה ל... זה בעצם לקחתי ישר מהספציפיקיישן, זה בעצם, זה בדיוק כמו ליפסי. אז אנחנו צריכים להחזיר מספר, אם המספר גדול או קטן, לפי זה אנחנו בעצם יודעים הביסר שיודע לעבוד. אז הדוגמה שאני השתמשתי זה דווקא בספיישיפ אופרטור, שהוא מחזיר 1, 2 או 0. תלוי אם הימין קטן או גדול, וזה דרך נוספת להשתמש בזה. הדרך הקלאסית, אבל לפי דעתי, זה באמת להשתמש בזה בדוגמה הראשונה. זה גם הכי, הקוד ככה הכי קרוב. זה ברור? אפשר למצוא את האינדקס של הדבר שמחפשים? של הדבר אתה מחפש? זו שאלה טובה, אני לא בטוח. יכול להיות, סתם אימור, אתה לא מכיר את זה. אוקיי, זה סתם נחמד שבעצם אתה יכול, נניח ואתם תופסים סיגנל, אז יש, קיבלנו סיג ניים, זה, יש לך סיגנל מסוים נניח, זה נחתך לי, אבל נניח, סיגנל סיג ניים 5, קיבלים את השם שלו 9, קיבלים את השם שלו 1, hang up, זה עובד ביוניקס, זה נחמד. סטרינג בי זה בעצם מתודה לסטרינג, שמה שהיא עושה בסך הכל זה מעתיקה את הסטרינג כמו שהיא ועושה לה אינקודינג ל-8 ביט אסקי. כנראה שבי זה בינארי, אם אתם רוצים לכתוב לכל עצמי בינארי, אז זה משהו שתוכלו להשתמש בו. נתנו לנו את האופציה להגדיר במיין מתודות דינמית, זה לא היה אפשרי עד היום, זה פשוט הכי פשוט שיש define method wilma, וזה פשוט יהיה לכם את המתודה wilma במיין. יכול להיות ש-b זה בייט, ואז אתה בעצם כותב אסים שזה בייט אחד. יכול להיות. שמעת להגיד לי. יש מצב. אוקיי. אני לא מחכת את זה. אבל... תלוי מזה. אבל יש Object Remove Instant Variable שבעצם נניח ביתרנו קלאס, בקלאס יש לנו אטריבוט פרוססור שקוראים לו A, אנחנו יכולים ממש לעשות Remove וזה Public, אנחנו נעשות Remove ב-Runtime. זה לא היה היום Public, אני לא יודע אם זה משנה, שזה עכשיו Public, אבל זה אחד מהשניים. מה זה שונה מלשים NIM? אני חושב, אבל אם זה ניל אתה עדיין תוכל להשתמש בו, אם אתה תעשה לו רימוב אתה לא תוכל לבש את זה.
או שאולי לא הבנתי את ה... הרי value z עד היום ב-1.8 וב-1.9 בעצם אם היינו אומרים value z לצורך העניין מ-0 עד 6 ויש לנו רק שתי איברים במערך, אז היה לנו פה רק ניל 1, אז היום זה יחזיר ניל עבור כל אחד מהאיברים, זה יותר הגיוני כי בעצם אם אתה מצפה לקבל פה 6 איברים. היה איזשהו ויכוח בין סיק לבין סי, ובסופו של דבר היום הרובי לגמרי עובד עם סייק והוא תלוי בליב ים, אז בעצם סיק של ספרי אחרת של ים לא כלולה ברובי שלי. יש עוד שינויים ב-STD ליב שאני לא הכנסתי להרצאה, שכתוב פה יש מסמך שלם שמתאר את כל הספריות האלה, מהרבה מהם יש הרבה שינויים, אני אולי אעלה את זה לאתר של למיטאפ פייג', אבל לא חשבתי שיהיה לי זמן, אז לא הכנסתי אותם. ויש עוד סלייד האחרון שלי בעצם שזה דברים שקשורים לפרדים, אז אולי מתקשר להרצאה הבאה של ליאור, של thread variable get, שאתה מקבל את כל ה-variables של ה-thread שאתה נמצא בו, variable set, variables, וגם mutex owned, שבעצם אתה יכול לבדוק אם יש לך את הגישה למיוטקס. זהו, סיימתי. טוב, אתה מכיר מישהו שעבר פה לרובי 2.0, אתה מכיר איזה שהן בעיות שיש בלעבור? אני לא מכיר אישית מישהו שעבר, אבל אני כן קראתי אצל אנשים. זה אמור להיות חלק. המעבר הוא די חלק. יש ממש מעט צ'יינג'ס שהם ברייקינג, ורוב השינויים דווקא שהייתי נזהר מהם זה שינויים. כמו למשל שאתה מצפה לקבל נומרייט, אני מביא אותו ואתה מקבל הרי. דברים כאלה, לא... אין הרבה שינויים, יש שינויים אולי באייקון V, אני יכול לדבר איתך אחרי זה, אבל אין שינויים. מעבר די חלק גם השינויים הביצועיים האלה. כן. שינוי את המספר של 20 בעצם, אתה יכול בוא נראה, אני לא בטוח. פה אני צריך ללכת קצת בעניין. כן. זהו, אז... איך עושים את האפגריד לפרויקט קיים? מה צריך לעשות בשביל לעבור? אז בדומה, זה לא יהיה ממש שונה מהאפגריד מ-1.8 ל-1.9. אני למשל, אצלנו עשינו את האפגריד, פשוט עברנו, לקחנו רובי מנג'ר, RBM, לצורך העניין, אתה יכול לבחור ב-RBM, אנחנו מעדיפים RBM, אבל אז פשוט תתקין את ה... אני ממליץ, אתה מתקין את הרובי 2, בפרויקט עם הרובי 2, הייתי עושה לו קלון לדירקטורי אחר, דואג להתקין את כל הג'מים שהפרויקט צריך כבר, ואז דואג פשוט, ואז פשוט מחליף את הסיסטם רובי, זאת אומרת את הגלובל רובי, לא את הסיסטם רובי, זה היה 2. במעבר, אתה רק צריך לבדוק מקומית לפני זה, כמובן שהכל עובד כמו שצריך, שהטסטים עוברים. זהו. שאלות. טוב, תודה רבה. קח 10 דקות הפסקה.